חבר לי. כתבה ריקי וקן. חבר לי, ומרגליות לו בפיו. חבר לי חכם, חבר לי חביב. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מי שמעודד אותי. קורא לי לקום, קורא לי לנצח. מזכיר שאני יכול, כאשר אני שוכח. בחברי הטוב, אני בוטח. יש לנו תיבת סודות, אשר אנו ממלאים, נועלים, ולאף אחד לא מגלים. לפעמים, יחד בשקט, את התיבה פותחים, פותחים את הסודות, ומיד נועלים. לאף אחד לא מגלים. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מאחוריי מי ששומר עליי. חבר לי נחמד, אני לא, והוא לי לעד. רגע לי, רגע לך. כתבה ריקי וקן. יש רגע לעזור לאחר, יש רגע משחרר, בוא עוזרים לך. יש רגע להקשבה, להתרכז באהבה. יש רגע אחר שבא, בוא מקשיבים לך. יש רגע מסוים לעורר את כולם לשיר במקלה. יש רגע של סולו, רגע משלך. יש רגע סי, יש רגע לה, יש רגע למחול, סי לה סול. רגע קטן, רגע גדול. רק תאהב כל רגע, עד כמה שאתה יכול. אפשר גם אחרת. כתבה ריקי וקן. אלימות זו טעות. אלימות זה לא נעים. אלימות זה לא מתאים. אפשר אחרת. אפשר במילים. אפשר גם אחרת. אפשר בצלילים. אהבה זו התשובה. אהבה היא טובה. באה מחבקת, מלטפת. מילים טובות אומרת, בינינו מעופפת. אהבה זו התשובה, אהבה היא טובה.
מה עושים עם כתבה ריקי זקן. אם מישהו צועק לידך, תגיד לו בנימוס שזה לא נעים לך. אם מישהו לידך מכה, אין צורך להגיד, רק להתרחק. כאשר גלי הזרה מעוטטים על סכנה מתקרבת, אין צורך לשבת, רק לברוח בכל הכוח. אם מישהו לידך מדבר לא יפה, תגיד לו בנימוס שיפסיק. אחרת תצטרך ללכת. אם לא נעים לך במקום הזה, תמיד יש מקום אחר. תהיה נחמד, תהיה חבר. לספר זה עוזר, כתבה ריקי זקן. מה דעתך שישב לידך, תספר איך עבר יומך. האם היה מלא שמחה? מה דעתך? אולי תספר עם מי שיחקת היום בחצר, עם איזה חבר? ספר איך בסוף הכל הסתדר. מה דעתך? כדאי לך לספר. בדרך כלל זה עוזר. מה דעתך? שישב לידך. ספר לי אתה, ואני אספר לך. קבלת האחר, כתבה ריקי זקן. אני מקבל אותך כמו שאתה. אדום או ירוק. רציני או אוהב צחוק. אני מקבל אותך. כועס לפעמים, שונה, יוצא מן הכלל, מתנדנד. לא בוחר צד, אוהב שכולם יד ביד.
אני מקבל ממך מרחק. אני מקבל ממך ממתק. אני אוהב אותך. מקבל אותך עצוב. מקבל אותך שמח. יבש או פורח. אז בבקשה ממך, קבל אותי, גם אתה, כפי שאני, בשמחה. גם שלפעמים אני לא מסכים איתך. גם שלפעמים אתה חושב ואני לא מתלהב. גם אז אני נשאר אוהב. אני מקבל אותך כמו שאתה. אז בבקשה ממך, קבל אותי גם אתה, כפי שאני, בשמחה. הגוף שלי, כתבה ריקי זקן. הגוף שלי, רק שלי, פרטי. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. מרשה לשמש להתקרב. הגוף שלי, רק שלי, אישי. את כל מה שיש לי, אני אומר במילים. את גופי, איני חושף, איני מראה לאחרים. גופי, אינו אוהב, זרים. הגוף שלי, רק שלי, כן כל האיברים. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. אני מרגיש מתי להתקרב, מתי אני מחבב. על כל גופי, אשמור היטב. פרטיות אני אוהב. טובים השניים מן האחד. כתבה ריקי זקן. טוב לי בחלקי, לך טוב בחלקך. חצי ועוד חצי, אני ואתה, שווה שלם. אחד, נפלא.
טובים השניים מן האחד, בשניים יותר נחמד. טוב לי לשתף, אתה מוזמן להצטרף. עולם אחד הוא אתה, עולם אחד הוא אני. אחד ועוד אחד, אתה ואני, שווה שניים, נהנים. חלקי שלי וחלקך שלך, בשניהם הברכה. אור משלי, אור משלך, נביא לכאן. כי יחד אנו אור איתן. שיתוף פעולה, כתבה ריקי זקן. עבודת צוות זה אני ואתה, בארבע ידיים מצליחים שבעתיים. עבודת צוות, שיתוף פעולה, זה נפלא, לא ולא. אנו צוות לעניין, אנו צוות מצוין. יכולים יותר בארבע ידיים, מצליחים שבעתיים. מעט משלי, מעט משלך, יחד ההצלחה בטוחה. שיתוף פעולה זה נפלא, לא ולא. אפס אלימות, כתבה ריקי זקן. אפס אלימות, כי אין כמו חברות. יד אל יד, נלחץ ידיים, נשלב אגודלים. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, אין כמו חברות.
במוח טמון הכוח, והלב תמיד רוצה לסלוח. חכם מי שמרגיש, חכם סולח חיש. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, כי אין כמו חברות. אהבת חינם, כתבה ריקי זקן. בואו ונוהב, אהבה היא בחינם, שנאה היא סתם, אין לה טעם. בואו ונוהב, אהבת חינם עכשיו. רק ילדים חכמים יודעים לסלוח. רק ילדים חכמים יודעים שבסליחה יש כוח. מתוך כעס יוצאות המילים הלא נכונות. מתוך כעס המילים מתבלבלות. בואו ונסלח, סתם כך. בוא חברי, אהיה לי אח. בואו ונוהב, ככה מן הסתם. אהבה היא בחינם. טוב לסלוח, כתבה ריקי זקן. לסלוח זה משחרר, לסלוח זה לשחרר. לסלוח זה לשלוח את הכעס למקום אחר. לסלוח זה חשוב, לסלוח זה בריא לגוף. לסלוח זה משחרר גם אותך. לסלוח לך זה לשחרר גם אותך. לסלוח זה טוב ללב, לסלוח זה מרפא כל מה שכואב. לסלוח זה לוותר, לסלוח זה מעורר. לסלוח זה לאהוב את עצמך יותר מכל דבר אחר. Thank you.
אהבה היא מחשבה טובה. כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים. ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.